לגעת היום בנושא שאני חושב שהוא נושא יסודי מאוד באמונה. ואני רוצה בעיקר לדבר על שיטת הרמב"ן, רבי משה בן נחמן, לא הרמב"ם, הרמב"ן, רבי משה בן נחמן, שאני חושב שאפשר, בדיוק כן, באורוגוואי ארגנטינה זה יותר קל, קוראים לו נחמנידס. יש נחמנידס ויש מימונידס. אז אני רוצה לדבר על שיטת הנחמנידס, שיטת רבי משה בן נחמן, שאני חושב שיש פה משהו שדבר חשוב מאוד לחיי היום-יום שלנו, ואני רוצה לראות ככה פרשנות שלו באופן כללי בכל סיפור יוסף ואחיו. אנחנו בשבת האחרונה ככה הגענו לשיאה של הדרמה, נכון? שבא יוסף ומתגלה אל אחיו ואומר להם, אני יוסף אחיכם אשר מכרתם אותי מצרימה. ואנחנו ממשיכים את הסיפור הזה גם בפרשת השבוע שלנו, פרשת ויחי. אנחנו ניגע בזה קצת. אני ארצה להתחיל את זה כבר מההתחלה, מפרשת וישב, ששם כל הסיפור נולד, שם מסופר על יוסף עם כתונת הפסים שיעקב אביו נותן לו, והסיפור של המכירה, והסיפור שמתגלגל שיוסף מגיע למצרים. אנחנו נתחיל את זה מפרשת וישב, ונראה ככה ונתגלגל דרך פרשת ויגש וויחי, ופרשת מקץ כמובן, שנמצאת באמצע. ואני אתחיל דווקא משאלה מאוד מפורסמת של רבי משה בן נחמן, של הרמב"ן, שאלה ידועה מאוד. והשאלה שואלת את הדבר הבא. הרמב"ן שואל, האח לא הודיע לאביו. שאלה מאוד מאוד קשה ומאוד ידועה. 22 שנה יוסף נמצא רחוק מאבא. אבא יורד אל בנו אבל שאולה. אבא סובל, מטרף בני עליתה, נכון כך הוא יגיד אחר כך, וטרוף טורף יוסף, והוא יספר לפרעה שמעט ורעים היו ימי שני חיי, והוא סובל, הוא סובל, הוא סובל. והשאלה הגדולה היא, איך יוסף לא מעדכן? עכשיו אם תגידו, נו מה אתם רוצים, הוא במצרים, איך אתם רוצים שהוא יעדכן? אז מילא ב-13 השנים הראשונות הוא לא יכול, כי הוא עבד. הוא נמכר לעבד, והוא נמצא בבית פוטיפר, ומבית פוטיפר הוא מגיע לכלא, ותגידו שבכלא, אני יודע מה, לא נותנים הרבה דקות שיחה לכל אסיר, אז הוא לא יכול להתקשר הביתה. אבל אחר כך הוא כבר המשנה למלך. בסדר? משנה למלך של מצרים. משנה למלך של מצרים, אנחנו לא תמיד תופסים את הגודל של האימפריה המצרית בתוקף הכלכלי שלה, בטח בתקופה של יוסף, שהיא המעצמה הבלעדית בכל האזור. זה תחשבו על ארצות הברית, רוסיה וסין ביחד. זה משהו כזה, זאת האימפריה הכי חזקה שיש. את המספר 2, למען האמת את המספר 1. רק בטייטל, כמו שאומר לו פרעה, את המספר 2. איך אתה לא שולח לאבא ב9 שנים האחרונות הודעה שאתה בסדר? זאת שאלת הרמב"ן. יש לשאלה הזאת כמה וכמה תשובות. תשובה אחת, שאם אני לא טועה, היא תשובה שמופיעה בדעת זקנים מבעלי התוספות, שהיא תשובה שאני חייב להגיד לכם שככה בקישקס שלי זה לא מסתדר. אין לי תשובה אחרת יותר מזה. זאת התשובה שבעצם יוסף חשש שאולי יעקב, גם הוא עצמו, שותף במכירה. אוקיי? הוא שלח הרי את הבן שלו שם אל גובה הריות, שהוא יודע שהאחים שונאים אותו. המדרש אומר שיעקב היה נזכר שהוא שלח את יוסף ומאב מתחתכים. הוא ממש סבל מזה, הוא ישים את עצמו בדבר הזה. אז יכול להיות שיוסף ראה בזה חלק מהסיפור, ודרך אגב, רפרטואר המשפחתי מראה שכנראה ככה את פני הדברים. תמיד צריך להעדיף צד אחד בתוך האחים. ככה קורה עם קין ואבל, ככה קורה עם יצחק וישמעאל, ככה קורה עם עשיו ויעקב. כנראה שגם ככה קורה עכשיו בהמשך, ולכן יוסף לא יוצר קשר עד שהוא שומע שבעצם אבא מתגעגע ואבא סובל, ואז הוא באמת... זו תשובה אחת. שוב, אין לי כל כך מה לומר על התשובה הזאת, חוץ מזה שבקישקש שלי זה כואב לי. זה לא יודע, טוב? תשובה אחרת, והיא תשובה מאוד מאוד יסודית ומעניינת, זה שבעצם יוסף מנסה לקחת את אחיו לתהליך אמיתי של תשובה, והוא רוצה להראות להם איך שבעצם עכשיו, הוא רוצה להראות ולראות האם הם בעצם עכשיו עושים תשובה על השנאת אחים הזאת, ולכן זה מה שמסביר את כל התהליך שקראנו בפרשות האלה, שהוא חושד בהם, שהם מרגלים.
ולמה הוא עושה את זה? כי הוא רוצה להפריד מהם את שמעון ולראות אם הם יחזרו לשמעון. הוא רואה שבנימין לא נמצא וזה מציק לו. והוא אומר עוד הפעם, בני רחל ובני לאה עברו 22 שנה, שום דבר לא השתנה, שוב פה בני לאה נמצאים לבד ואיפה בנימין? ואז הוא רוצה לראות את בנימין ובנימין חוזר. ואז הוא עושה ניסיון ושם את הגביע באמתחת בנימין כדי לראות האם באמת הם יחזרו עבור בנימין או לא. ממש מי שרואה את זה בצורה כזאת, זה סיפור מאוד מאוד מעניין, הוא שומע אותם. אומרים אחד לשני כי הם לא מבינים שהוא מבין אותם, אבל אשמים אנחנו על אחינו, אשר ראינו צרת נפשו בהתחננו אלינו ולא שמענו. והוא פתאום רואה באמת ככה הכרת החטא ווידוי, והוא רואה שם את כל התהליך, ואיפה הוא נשבר במרכאות, איפה ולא יכול יוסף להתאפק. רגע אחרי שיהודה בא ואומר, הוא מסביר לו לאיש הזה, בסדר? בי אדוני, נכון? הוא מסביר ככה לאדון הזה, ואז הוא אומר, כי עבדך ערב את הנער. מאם אבי למור, אם לא אביותי ולך וחטאתי לך כל הימים. תקשיב, אדוני המלך, אני יהודה, זה שמחר אותך, הוא לא יודע, כן? אבל אני יהודה, עשה זה שרק אותך לבור והציע את ההצעה של המחירה. אני ערבתי על אחי, אני ערב. אני ערב, כל ישראל ערבים זה לזה, אני ערב. וכיוון שאני ערב, אני לא יכול לחזור בלעדיו ויש לי הצעה לך, אדוני המלך. אני אשאר פה, ואתה תשלח את בנימין. נו, יש לכם תשובה יותר גדולה מהדבר הזה. וברגע שיוסף שומע את כי עבדך ערב את הנער, אני יוסף אחיכם. הוא לא יכול להתאפק, והוא בוכה. ולמה הוא לא שלח הודעה לאבא שלו? זה בעולם החסידי של חב"ד, מדברים הרבה על השליחות הזאת, שאתה חייב לסיים את השליחות. ומה הייתה השליחות? השליחות הייתה לפני 22 שנה, לאן יעקב שולח אותו? לכנה ראה. את שלום אחיך, צריך לראות את השלום, צריך לראות שיש שלום בין האחים. ברגע שיוסף מוודא בוודאות שאכן יש שלום בין האחים, הוא בא ואומר, עוד אבי חי, אבא חי, אבל אם הייתי מודיע על זה לפני זה, אז הייתי אומר, אבא, אני פה, but the mission is failed. ואני רוצה להגיד שהמשימה הסתיימה בהצלחה, זאת גם תשובה אחת מעניינת. אבל אני את כל זה רוצה כהקדמה, כי אני רוצה להגיע לרמב"ן. הרמב"ן נותן תשובה לא פשוטה. לא פשוטה. הרמב"ן אומר שהסיבה הייתה למה הוא לא שלח לאבא שלו, כי יוסף חלם חלומות. ובחלומות הוא רואה ש11 כוכבים, או האלומות, בכל אחד עם החלום שלו, בסדר? משתחווים לו. והוא צריך לראות שהחלום הזה מתגשם. ולכן הוא היה חייב לחכות עד שהוא יהיה מלך מצרים, יבואו האחים, ישתחוו לו. טוב, התשובה הזאת היא קשה בתובנה שלנו. אני אנסה קצת היום לנסות להבין את התשובה של הרמב"ן. למה התשובה הזאת קשה לנו? רבי יצחק הרמה, בא אל העקדת יצחק, אומר, תגיד, נראה לך, בשביל להגשים חלומות אתה גורם לאבא לסבול 22 שנה, אתה מזל שלא חלמת על לא יודע מה, דברים אחרים, למה היה קורה. בסדר, זה דבר אחד. דבר שני, שאלה אחרת על הרמב"ן, הרי האחים משתחווים כבר על ההתחלה. איך שהם מגיעים, הם משתחווים. נו, אז תגיד, אני יוסף אחיכם, למה את כל ההתעללות הזאת? טוב, אז התשובה לשאלה הזאת זה בגלל שבנימין עוד לא השתחווה. היה צריך לראות שגם בנימין, כי בחלום כמה משתחווים? 11. בדיוק, אז את אומרת צודקת. אז רגע, אז אם זה ככה, אז למה אמרת אני יוסף אחיכם? עדיין החלום לא הוגשם. למה הוא לא הוגשם? כי גם הירח והשמש צריכים להשתחוו. טוב, אמא לא תשתחווה אף פעם כבר. לא. בסדר, אוקיי? אמא כבר לא נמצאת, טוב? אבל האבא, אז בקיצור, אבל בעיקר שאלת העקדת יצחק זה מה? בגלל חלומות? אז ברור שחלומות זה לא חלום שאני חלמתי אתמול בלילה. חלום, בוודאי אצל אבותינו בתנ״ך, זה נבואה. יש פה נבואה שהיא תהליך אלוקי שצריך לקרות. וזאת גם שאלה. האם בשביל תהליך אלוקי שצריך לקרות, אני יכול עכשיו לסדר את המציאות בהתאם אליה? זה דבר שאני רוצה לברר. מה? או לשאוף לזה, אם זה אבסורד. או? או לשאוף. אני שואף, בסדר גמור, אבל בגלל זה מותר לי עכשיו לגרום לאבא סבל? אז זאת השאלה, זאת שאלה קשה. טוב, אני רוצה את כל זה לראות דרך פירושו של הרמב"ן מתחילת פרשת וישב. אז אני מתחיל. אז יעקב יושב בארץ מצרים 17 שנה, ואז האחים, הוא חולם חלומות יוסף, האחים שונאים אותו ולא יכלו דברו לשלום, ואז כתוב ככה. בא יעקב ליוסף ואומר לו ככה, ויאמר ישראל אל יוסף, הלא אחיך רועים בשכם, לך ואשלחך עליהם. ויאמר לו,
הנני, דיברנו על זה לפני שבועיים, הנני. ויאמר לו, לכנה ראה את שלום אחיך ואת שלום הצון, הנה השליחות, והשיבני דבר. עכשיו תשימו לב. שכחתי רק להגיד לכם שכתוב כבר מקודם שהאחים איפה רואים? בשכם. הם רואים בשכם, בסדר? אנחנו יודעים שיעקב יושב איפה? בחברון. את זה אנחנו יודעים, זאת אינפורמציה ידועה. עכשיו תשמעו פסוק. אני אשאל אתכם אפילו לבד. אם יעקב ויוסף נמצאים בחברון, זה הולך להיות שאלה מוזרה, טוב? אם יעקב ויוסף נמצאים בחברון, והאחים נמצאים בשכם, אז כשיעקב שלח את יוסף, זו שאלה בהבנת הנקרא לכיתה א', א' וחצי, טוב? אוקיי? אז כשיעקב שלח את יוסף, הוא שלח אותו מעין לעין. מחברון לשכם. אתם מבינים את הנקרא? יפה. תשמעו פסוק בתורה, תשמעו. וישלחהו מעמק חברון, ויבוא שכמה. חידוש גיאוגרפי חשוב, נכון? רגע, שנייה אחת, דקה, לאט לאט, עוד שנייה, נגיע למה ששאלת, אבל אתם מסכימים איתי שבכלל כל הפסוק מיותר, רק עמק מפריע לך, אני מפריע הכל. מה אתה כותב לי שהוא הלך מחברון, הוא הלך לשכם, אנחנו ידענו את זה לבד. אנחנו יודעים שיעקב ויוסף נמצאים בחברון, אנחנו יוצאים, יודעים שהאחים הלכו לשכם, דרך אגב, אתם קולטים את המרחק, נכון? מחברון לשכם, בסדר? יש איזו הרגשה כזאת שכל מה שמעבר לקו הירוק זה אחד ליד השני. לא. בסדר? חברון זה באר שבע, שכם זה אפולה. אתם איתי ככה בערך, בגדול פלוס מינוס, זה חתיכת הליכה, אוקיי? אני יודע מה, עם כביש 6 היום זה יותר קצר, כביש 60 כשהוא פנוי זה יותר מהיר, בסדר? אבל אתם מבינים באותה תקופה שהיו רק אופנועים ולא מכוניות? מה? זה המון, המון זמן, המון זמן. טוב, שאלה ראשונה. שאלה שנייה, אתה שואל מצוין, מישהו פה לא יודע גיאוגרפיה. חברון זה רכס הרים. חברון יושבת בהר, חברון לא יושבת בעמק. מה הכוונה ושישלחו מעמק חברון? בקיצור, שתי שאלות אני רוצה לשאול על הפסוק הזה, שאלות שאני רוצה לשאול, בסדר? א', חברון לא יושבת בהר, יושבת בעמק. ב', למה בכלל צריך את כל המידע הזה? זה מידע מיותר לחלוטין, אני כבר יודע על זה. בואו נראה מה אומרים רש"י והרמב"ן, בסדר? תשמעו, רש"י. אין מטאפורה, זה לא ממש. אז בואו נראה מה אומר רש"י. אומר רש"י, תשמעו רש"י. אני מזכיר לכם מדי פעם את ההקדמה של רש"י. רש"י אומר לנו בתחילת ספר בראשית שהוא בא ליישב פשוטו של מקרא. אתם רוצים לשמוע פשט? מוכנים לשמוע פשט? אוקיי, תשמעו פשט. אומר רש"י פשט, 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 הנה. והלא חברון בהר, עד כאן שאלת פשט? יופי, תשובה. אלא מעצה עמוקה של אותו צדיק הקבור בחברון. בואו תשמעו פשט. מה זה עמק חברון? מי נמצא בחברון? אברהם. אבותינו, אברהם. עליו השלום, נכון? קבור שם. מה זה עמק? עמק זה לא מיקום גיאוגרפי פיזי, אלא עמק לא, זה עצה עמוקה. זה משהו נבואי עמוק עמוק מני ים. משהו כזה מאוד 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 עמוק. מה זה העומק הזה? מה זה העומק הזה? מסביר רש"י. לקיים מה שנאמר לאברהם בין הבתרים, כי גר יהיה זרעך. קדוש ברוך הוא בברית בין הבתרים. לפני המון המון שנים, הבטיח לאברהם אבינו שכדי שיקום עם, פתאום קם אדם בבוקר ומחליט כי הוא עם, איפה העם הזה ייוולד? איפה? בארץ מצרים. לאחר שמה? שעבדום ועינו אותם 400 שנה. אז איכשהו צריך לגרום לכל משפחת יעקב להגיע לאן? למצרים. איך עושים את זה? אז אפשר היה להציע להם טיול בקהיר, כנראה ניסו וזה לא הצליח. אז מה קרה? יעקב שולח את יוסף כדי לראות מה שלום אחיו. האחים זורקים אותו לבור. הישמעאלים והמדיינים עוברים ליד הבור ומוכרים אותו למצרים. יוסף מגיע למצרים. אתם יודעים עדיין? כן? יוסף מגיע למצרים. יש שנות רעב. יוסף חולם חולם חלום ופותר אותו לפרו. הוא מתמנה למשנה למלך. בזכות זה הוא מציל את העולם. האחים יורדים לקחת אוכל. חבל על הזמן, סיפור שלם, דרמה, אין לכם מושג איזה דרמה קורית פה. יוצא שבסופו של דבר יוסף קורא לאחיו ולאביו לרדת חזרה למצרים לארץ גושן, ואז עם ישראל נתקע שם במצרים, או, התקיימה ההבטחה. פשט או לא פשט? נכון פשט? בסדר? וישלחהו מעמק חברון, מעצה עמוקה של אותו צדיק הקרוב הוא בחברון לקיים מה שנאמר, ועבדום ועינו אותם 400 שנה. רק שאלה אחת אני רוצה לשאול פה על הסיפור הזה. אתם יודעים מה זה מריונטות? אוקיי? בובות על חוטים? אנחנו חתיכת מריונטות. אתם קולטים שמישהו צוחק עלינו? מישהו משחק בנו.
אנחנו מנסים ללמוד את הסיפור, מה קרה, איך מכרו, איך פה. בא רשי ואומר לי, תקשיב, מותק, אתה לא קשור. אתה יודע מה הולך פה בכלל? לך נראה שיש פה עכשיו איזו טרגדיה של מכירת אחים והכל. אתה לא הבנת בכלל מה הסיפור. הסיפור בכלל הוא שעכשיו הקדוש ברוך הוא דואג לזה שאתם תרדו למצרים כדי לקיים מה שהוא הבטיח לאברהם אבינו בברית בין הבתרים. ואז האדם עומד מול הסיפור הזה ואומר, אז מה, כזה קטן זה עוד גדול. כזה קטן זה ממש החמאת לעצמך. אפילו לא כזה קטן. דבר מוזר. טוב, אבל זה הפירוש של רש"י. אני רוצה לקרוא לכם את הרמב"ן. הרמב"ן אומר את הדבר הבא. הרמב"ן מתייחס יותר לסיפור, למה בכלל לספר, שהוא יצא מחברון והלך לשכם, הרי אנחנו יודעים, אמרנו את זה. אומר הרמב"ן, יזכיר הכתוב, אשר שלחו משם, לומר כי היה מרחק רב ביניהם. למה זה בא להדגיש שיוסף יצא מחברון עד שכם, כדי לנקט לך את הקילומטראז' שיוסף הלך? למה חשוב לי לדעת את הקילומטראז' שיוסף הלך? להגיד כי יוסף לכבוד אביו נתאמץ ללכת אחריהם אל מקום רחוק ולא אמר איך אלך והם שונאים אותי. כלומר, לפי הרמב"ן, למה הסיפור הזה בא? כדי להראות עד כמה חשוב מה? המאמץ, התאמץ, האפורט. כמה חשוב ההשתדלות שאדם עושה בעולם. אתם קולטים שאני מדבר פה עכשיו על שני בתי ספר הפוכים? אתם קולטים שאם רש"י מדגיש כמה שהכל בידי שמיים, הרמב"ן מדגיש שכל הסיפור הזה בא בשביל להזכיר את מה? כמה חשוב מה? מה שאתה עושה? אבל אני מריונטה, אז מה חשוב מה שאני עושה? שתי תפיסות שונות לחלוטין, וזה יכול להיות, זה הגיוני. אם עכשיו הייתי צריך לשבת ככה באיזה בית מדרש פילוסופי, הייתי אומר, רבותיי, אנחנו נפגשים פה עם שתי גישות. האחת אומרת, ברסלב. השנייה אומרת, מסנגדים, אני יודע מה, לא יודע, ככה, משהו כזה. סיפרתי לכם את הסיפור על הברסלבר, חבר שלי התקשר אליי יום אחד, אמר לי, תשמע, אתה חייב לשמוע סיפור. אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר לי, אני גר במירון, חבר שלי. אומר, אני יורד מדי פעם להתפלל שם אצל רשבי, תפילת שחרית, מנחה ערבית, שם אצל רשבי זה כמו שטיבלך, כל הזמן תפילות, כל הזמן תפילות. טוב, אז אני ירדתי שם להתפלל במנחה. אני יוצא משם, אני רואה איזה ברסלבר חוזר מהתבודדות. ברסלבר חוזר מהתבודדות אחרי איזה שעה, שעה וחצי, שהבן אדם שפך את שיחו לפני קונו. בסדר? טוב, מתבודד. חוזר כולו אורות. ראיתם פעם חסיד ברסלבר? כולו אורות. טוב, חוזר באורות גדולים. קולט אוטובוס של אולפנה. בסדר? בית ספר לבנות. קולט אוטובוס של אולפנה, מגיע לתוך קבר רשב"י. הוא קולט אותו, החבר שלי, קולט את הברסלבר, דופק לנהג על הדלת. בסדר? דופק לנהג על הדלת, אומר לו, נהגוס, אפשר רגע? אפשר שנייה? אומר לו, נהג, מה אתה רוצה? הוא אומר לו, תקשיב, אני בדיוק הרגע סיימתי לדבר עם הקדוש ברוך הוא, עם תתה, אמרתי לו שאני רוצה שהוא ימצא לי שידוך. יש מצב, אני עולה רגע על האוטובוס, ימצא לי שידוך. בסדר? הנהג העיף אותו לכל הרוחות, אמר לו, תעוף מפה, אתה השתגעת על כל הראש. יוצא החסיד ברסלב, כולו מחוייך. חבר שלי מספר לי את זה, פונה לקדוש ברוך הוא, אומר לו, תתה. תקשיב, אני את ההשתדלות שלי עשיתי, עכשיו זה תלוי בך. בסדר? זה חבל על הזמן, סיפור מטורף. הכל מהשמיים, מה אתה בכלל, אתה טוב. אוקיי, יופי, עד כאן הסיפור אחד. ומהצד השני, הרמב"ן, שבא ואומר, שזה בא להדגיש את הכיבוד אבא, שזה כל כך רחוק וכולי. רבותיי, סיפור אחד, אני מדלג קצת. יוסף מגיע לשכם. האחים נמצאים בשכם? לא. האחים נסעו. לאן הם נסעו? הצפינו קצת למבוא דותן שם, לאזור של דותן. מכירים? ממש לידינו. בסדר? ממש בכניסה לכביש 6 שם. יופי. ממש, הם הגיעו לשם כבר. טוב? הצפינו. ואז סיפור שלם. יוסף הולך, מוצא איש. וימצאו האיש, והנה טועה בשדה. ויאמר לו האיש, מה תבקש? ואז יוסף אומר לו, את אחי אנוכי מבקש. הגיד עלי לי, איפה הם רואים? ויאמר האיש, נסעו מזה, כי שמעתי אומרים, אלך דותיינה. וילך יוסף אחריך. וימצאם בדותה. סיפור מאוד מאוד חשוב. אתם רוצים שאני אגיד לכם בעצם מה אמרתי עכשיו בפסוקים האלה? אתם מכירים את זה שאתה מגיע לאיזה מקום? הלכת לחפש חברים, קבעת איתם בקניון, בסדר? אתה לא יודע איפה הם. אתה בא שנייה אחת לשומר בכניסה לקניון, אומר, תגיד, ראית קבוצה של כמה חבר'ה, אוקיי, קצת לא יודע מה זה, ראית אותם הולכים לאנשהו? ואז הוא אומר, כן, ראיתי אותם הולכים לכיוון הזה. תשמעו, במה סיפור חשוב? מה אתה מספר לי את הסיפור הזה בכלל? כמה זה עקרוני, כמה זה חשוב הסיפור הזה עכשיו בשביל לתפוס שלושה פסוקים בתורה בסיפור הכי דרמטי בכל התנ״ך ואולי בכל האנושות. זה מה שיש לך עכשיו לספר לי? שיוסף פתח את החלון של האוטו ואמר, תגיד לי איך מגיעים לרחוב זה וזה?
והוא מצא איזה מדריך אחד שבמקום, אז לא היה ווייז, נו, מה אפשר לעשות? אז זה הסיפור שאתה מספר לי. שאלה? אוקיי, הרמב"ן מסביר למה הסיפור הזה בא. תשמעו את הרמב"ן. אומר הרמב"ן את הדבר הבא. אומר הרמב"ן, יאמר כי הוא טועה מן הדרך, ולא היה יודע אנה ילך. זה בא להגיד שיוסף היה עבוד, הוא לא ידע לאן ללכת. הוא צריך לשאול מישהו, לפתוח את החלון ולשאול איך מגיעים. ויעריך הכתוב בזה להגיד כי סיבות רבות באו אליו שהיה ראוי לחזור לו. אבל הכל סבל לכבוד אביו. בואו תשמעו איך הרמב"ן עקבי בשיטתו. מה השיטה של הרמב"ן? אתם יודעים למה הסיפור הזה? פעם נתתי פה את הדוגמה הזאת. אתם מכירים את המצב שבן אדם מתקשר למישהו שהוא לא רוצה להתקשר אליו, אבל הוא חייב להתקשר, אין מה לעשות, אתה חייב להתקשר, אתה חייב לקבוע פגישה עם בן אדם שאתה לא רוצה. אתה מתקשר, מתקשר, מתקשר. נכון כשאתה מתקשר, אתה כולך תפילה שיהיה ממתינה, שיהיה תפוס, בסדר, שתוכל לנתק את הטלפון ולהגיד, התקשרתי, זהו, הוא לא ענה. מכירים את הסיטואציה הזאת? לכולנו זה קורה? יופי. אומר הרמב"ן, יוסף הרי יודע שהאחים לא הולכים לחכות לו בריקודים. יוסף יודע שאחיו לא יכלו דברו לשלום, הוא אמר להם אתמול ערב טוב, הם לא ענו לו. הוא יודע שהמצב מתוח. גם יעקב יודע, גם האחים יודעים, כולם יודעים. אוקיי? יוסף שמע את השליחות שאבא שלו אמר לו ללכת, והוא הלך. עד כאן הכל בסדר. יוסף הגיע לשכם, והאחים תפוס, ממתינה, לא נמצאים שם. מה יוסף יכל לעשות עכשיו בקלות, והוא צדיק יסוד עולם? מה הוא יכל לעשות? לחזור הביתה, להגיד, אבא, הלכתי לשכם, הם לא היו שם. דרך אגב, הבאתי לך תמונה משכם שתראה שאני שם. אתה רואה? הנה קבר יוסף. סתם, לא יכול. אבל לא משנה. בסדר, אוקיי? טוב. הנה, הייתי שם. הייתי. הייתי, חזרתי, אין. לא אומר הרמב"ן. יעריך הכתוב בסיפור כדי להראות שיוסף הלך ובדק. ושאל את האיש הזה, ראית את האחים? יכול להיות שזה כבר האיש העשירי שהוא שואל אותו. יכול להיות שהוא הסתובב שם בשכם ואמר, מישהו ראה קבוצת אחים עם צון? עד שהוא מצא איזה מישהו כדי להראות כמה יוסף משתדל לכבוד אביו. נו, שיטת מי זה? רמב"ן, פשוט. עכשיו אני אקרא לכם פירוש אחר, ואתם תגידו לי שיטת מי זה. בסדר? הסבר אחר לסיפור הזה. להודיענו, זה בא ללמד אותנו את הדבר הבא. שמעו משפט קשה. זה משפט שאני לא מציע לאף אחד להגיד אותו לילדים. אוקיי? זה משפט כמעט לא חינוכי. מוכנים לשמוע משפט כמעט לא חינוכי? תשמעו, להודיענו כי הגזרה אמת והחריצות שקר. שמעתם משפט לא חינוכי? אתם יודעים מה המשפט אומר? מתוק, מה שצריך לקרות יקרה. וזה שאתה חרוץ? דטרמיניזם. בזבוז זמן. דטרמיניזם ברמה הכי רדיקלית שלו. ברמה הכי רדיקלית שיכולה להיות. חמוד, נו, שיטת מי זה, כנראה? רש"י. שומעים מה אומר הרב גבי? אתם יודעים מה הבעיה שלנו? שאתם יודעים מי אומר את זה? הרמב"ן. זה כבר פיצול אישיות. נכון. אתה לא יכול... אם הייתי אומר עכשיו, כמו שמקודם רצינו להגיד, גדי פה אומר, זה שתי שיטות שונות, שתי אסכולות שונות לחלוטין. יש את אסכולת רש"י, שאומרת דטרמיניזם, ויש את אסכולת הרמב"ן, שאומר, מה פתאום? חייבים לכבד את אבא בסיפור של יוסף. בסדר? צריך אפור, צריך השתדלות, צריך מאמץ, צריך להתאמץ. כל התורה תספר לנו כמה יוסף מתאמץ. אז כל השנייה, הבעיה שלנו היא שהרמב"ן אומר גם את התשובה הזאת וגם את התשובה הזאת. והאמת היא, בכוונה לא אמרתי לכם, אני מנצל את זה שרק אני עם הספר. אתם יודעים מה הרמב"ן אומר לגבי עמק חברון ואבו שכמה? פירוש אחד הוא אומר מה שאמרנו, להסביר איזה מרחק הלך יוסף. ופירוש שני הוא אומר, ורבותינו פירשו מעצה עמוקה של אותו צדיק הקבור בחברון. כלומר מי? רש"י. אז הרמב"ן מה לגמרי קוהרנטי, הוא שיטתי לגמרי. אבל הוא שיטתי בזה שמה? שהוא לא שיטתי. הוא שיטתי שהוא פרדוקסלי לגמרי. הוא מציג פה את הפרדוקס בשיא העוצמה. איך יכול להיות? אז אל תביא את הפירוש. זה דרכו של הרמב"ן. לא, אז הוא חולק. לא, כשהוא מביא את רש"י, הוא חולק עליו ואומר, ורש"י פירש, ואני לא מסכים. והוא תוקף. זו דרכו של הרמב"ן. וכאן הוא לא תוקף, הפוך. מבחינת הרמב"ן, שתי התשובות לא רק לא סותרות אחת את השנייה. אי אפשר להבין תשובה אחת בלי להבין את התשובה השנייה, ואת זה אני רוצה לנסות להבין, כי מבחינתי זה סוג של פרדוקס.
אני לא מצליח להבין איך זה מסתדר שניהם ביחד. והאמת היא שלא צריך ללכת רחוק. כי מי שמסביר את הדבר הזה, זה לא הרמב"ן. הרבה הרבה לפניו, אתם יודעים מי מסביר את זה במילים הכי פשוטות שיש? יוסף בעצמו. אני אסביר למה אני מתכוון. אני אסביר לי בדיוק למה אני מתכוון. אני רוצה להתחיל דווקא מפרשת ויחי. פרשת ויחי היא פרשה אדירה. היא פרשה עוצמתית, היא פרשה שבחירת אבא, זקן השבט. יעקב אבינו נאסף אל עמיו. זהו. יש קבורה, מי שיקרא קצת ויעשה חשבון של כמה ימים הם מתעסקים בקבורה שלו, זה כמה חודשים. כמה חודשים. אתם יודעים שברמה הנפשית-פסיכולוגית, האדם שהוא עסוק בתוך האבל, אז הוא עוד לא חוזר לרוטינה, הוא עכשיו בשבעה. אז תמיד מטריד את כולם מה יקרה יום אחרי. שפתאום הרוטינה חוזרת, מה עושים עם השגרה פתאום, בסדר? אתם מבינים שהאחים עסוקים אצל פטירת יעקב וקבורתו כמה חודשים. כמה חודשים. ועכשיו תראו מה קורה שהם חוזרים חזרה למצרים. חוזרים חזרה למצרים, שם קורה דבר מאוד מאוד מעניין וקשה. אני פה עם תורת חיים, אז עד שאני אגיע לסוף היחי, גם אין לנו הזמן. הנה אני כבר, הנה כאן. טוב. תשמעו. רק קצת עם זמנים אם אתם רוצים. אז בוכים אותו מצרים 70 יום. 70 ימי אבל במצרים. אחרי שמסתיימים להם 70 הימים, ויאמרו ימי וחיתו, עוברים ימי הבכי, ומדבר יוסף אל בית פרעה לאמור, ואז הוא מתחיל לספר את כל הסיפור של הקבורה. ואז יוצאים אל הקבורה. אתם מבינים שזה מסע שלם. הם מגיעים לקבורה, ואז בקבורה הם מגיעים עד גורן האתד, הם עוצרים שמה, עושים אבל של 7 ימים. אני מקווה שאתם עושים את החשבון של כל הימים. טוב, מה זה? פרק פסוק, פרק נון, פסוק י' א'. לא משנה, אני ככה בתורה שבעל פה היום. טוב, מגיעים עד חברון, קוברים אותו, חוזרים חזרה, תעשו חשבון, לדעתי זה 3 חודשים בערך, ואז תראו מה קורה. הם חוזרים חזרה, ויראו אחרי יוסף כי מת אביהם, ויאמרו, לו יסתמנו יוסף. דרך אגב, בעברית, מה זה לו? איך אתם מבינים? בואו נראה את כל הפסוק. לו יסתמנו יוסף, והשב ישיב לנו את כל הרעה אשר גמלנו אותו. מה זה לו? אוי ואבוי, אם, נכון? אם יסתמנו יוסף ויחזיר לנו את כל הרעה. רק שבעברית לו זה לא אם, לו זה יותר מה? הלוואי. קצת מוזר להגיד לו יהי, אוקיי? I wish. הלוואי ש... הלוואי שיסתמנו יוסף והשם ישיב לנו את כל הרעה אשר גמלנו איתו. התשובה היא כן. כן. המצפון לא נותן לנו לישון כבר 22 שנה. ומה שעוד יותר משגע אותנו זה שהבן אדם לא מגיב. תעניש אותנו כבר, שנהיה פיטים. אנחנו עשינו לך, תעשה לנו, נהיה בסדר. אבל יוסף כולו מכילה. כולו סליחה. לא, לא יכול להיות, אנחנו חייבים שאתה... לו יסתמנו יוסף והשב ישיב לנו, ואז כבר סוף סוף נהיה רגועים, מצפונית, ונוכל להמשיך את החיים שלנו, אבל זה לא קורה. טוב, ואז הם באים ואומרים לו ככה, ויצבו אל יוסף לאמור, אביך ציווה לפני מותו לאמור. כה תאמרו ליוסף, אנא, רש"י דרך אגב במקום אומר, להדם. לא היה ולא נברא. מעולם האבא לא ציווה, אלא משנים מפני השלום. אין מה לעשות, צריך לספר איזה סיפור, טוב? אביך ציווה לפני מותו. הם דרך אגב בטוחים שלמה יוסף עד עכשיו לא העניש אותם, כי אבא חי, כמו שעשיו אומר, יקרבו ימי אבל אבי והרגה את יעקב אחי, אני לא אצייר את אבא. אז כנראה יוסף לא רוצה לצייר את אבא, יש לו משחק פה של כמה שנים, 17 שנה במצרים, כולו מחוייך, ואחרי שאבא לא, עכשיו זה ההזדמנות, ככה הם מבינים. אביך ציווה לפני מותו לאמור, אנא, סנה פשע אחיך וחטאתם כי ראה גמלוך. ואתה סנה לפשע עבדי אלוהי אביך. ויבק יוסף בדמרם אליו, וזה ממש מזכיר לנו את המפגש הקודם שלהם, שהוא אומר להם, אני יוסף עריכם, ויבק יוסף בדמרם אליו. אוקיי? ועכשיו תשמעו. וילכו גם אחיו, ויפלו לפניו, ויאמרו, הננו לך לעבדים. תעשה אותנו עבדים. אנחנו מכרנו אותך לעבד. נו כבר, מידה כנגד מידה, תשים אותנו עבדים, נהיה רגועים סוף סוף. דרך אגב, זו לא פעם ראשונה שהם מציעים להיות לעבדים. גם אצל בנימין עם הגביה, הם הציעו שכולם יהיו עבדים. ולמה הם רוצים שכולם יהיו עבדים? כי הם רוצים כבר לקבל עונש על האשמה הזאת כדי שהם יוכלו להמשיך הלאה. טוב, ועכשיו תשמעו. ויאמר עליהם יוסף, אל תיראו, כי התחת אלוהים אני.
מה אני הקדוש ברוך הוא נראה לכם? מה פירוש יוסף אומר אני הקדוש ברוך הוא? ולכן מה? רק הקדוש ברוך הוא מעניש? זאת התשובה? זה גם לא נכון. מה? בית דין של מטה לא מענישים? חייבים להעניש. מה? אבא ואמא עם הילדים שהם לא נותנים לפעמים עונש? מה? כאילו, להעניש על מכירת אח, דרך אגב, בתורה כתוב, וגונב איש ומחרו. ונמצא בידו מות יומת. המדרש, פלא של מדרש, יגיד ויפיית על כל הפסוק הזה, שאת כל עשרת הרוגי מלכות, את רבי עקיבא שנהרג פה, על ידי הרומאים, קיבלנו וחטפנו את זה בגלל מכירת יוסף. אז מה פירוש התחת אלוהים אני? דרך אגב, הוא לא הראשון שאומר התחת אלוהים אני. הראשון אומר התחת אלוהים אנוכי. אבל מי אומר את זה? יעקב. אומר את זה לרחל. שרחל באה ואומרת לו, הבה לי בנים, ועם עין מתה אנוכי. ואומר יעקב לרחל, התחת אלוהים אנוכי אשר מנע ממך פרי בטן. צריך להבין את המשפט הזה, התחת אלוהים אני. עכשיו, התחת אלוהים אני נשמע משפט מאוד שמימי כזה. תשמעו, וואלה, יוסף נמצא בספירה אחרת. עזבו, אני לא הקדוש ברוך הוא. ואז הוא מסביר. ואתם חשבתם עליי רעה. אלוהים חשבה לטובה. למען עסוק היום הזה להחיות עם רב. כמו רשי. שמעתם? שמעתם? אומר את אלישבע ישר, זה רשי. אתם מבינים מה אומר להם יוסף? חברים, מה נראה לכם בכלל? שאתם מכרתם אותי. מכתוב. זה מריונטה, אתם סתם. מכתוב. הכל טוב איתכם. בזכות, אני בכלל צריך להגיד לכם תודה. בזכותכם. אני מצליח להחיות עם רב, ככה תמיד הבנו את הפסוק, גם אני תמיד הבנתי ככה את הפסוק, כמו רשי. אבל כנראה לא קראתי את הפסוק. אתם יודעים מה אומר להם יוסף? אתם חשבתם עליי רעה. נקודה, סוף פסוק, 852 סימני קריאה. אתם חשבתם רעה. By the way, אלוהים חשבה לטובה להחיות עם רב. וזה מאוד חשוב. אתם יודעים מה אומר יוסף? רשי ורמב"ן. או יותר נכון להגיד, רמב"ן. זה מה שיוסף אומר להם. חברים, יש פה שני דברים. אתם חשבתם עליי רע. אין לכם מושג מה הולך לקרות עם רבי עקיבא עוד 2,000 שנה. ב-results, בסופו של דבר מבחן התוצאה, תראו מה נהיה מזה. וזה בכלל לא קשור לזה שאתם חשבתם עליי רע. דרך אגב, יוסף אומר להם את זה עוד הפעם. כשהוא נגלה עליהם. הוא אומר להם, אני יוסף אחיכם, אשר מחרתם אותי מצרימה, ואף עורך דין לא יצליח להוציא אתכם מהאשמה הזאת. אתם יכולים לנסות, זה לא יקרה. אני אדאג לזה שזה לא יקרה. ואתה, שמו משפט, יש לומר, אשר מחרתם אותי מצרימה, ואתה, לא אתם שלחתם אותי הנה, כי האלוהים, וישימני לאב לפרעו, ולמשל בכל ביתו, מערו ועלו אל אבי, ואמרתם אליו. אתם מחרתם. הקדוש ברוך הוא עשה אתכם שליחים כדי שיקרה זה שאני אוכל להחיות עם רב. מגיע לכם לחיות כפיים, מגיע לכם שתי סתירות. במקרה הטוב. אבל תגיד תודה לקדוש ברוך הוא. אתם יודעים מה הרמב"ן מלמד אותנו? הרמב"ן מלמד אותנו דבר שקשה להגיד אותו. קשה להגיד אותו. כי אנחנו גדלנו בעולם ש... תקשיב, אם אתה תעשה השתדלות, אז אתה תצליח. אז כן, תחשוב טוב, יהיה טוב. אוקיי? אתם יודעים מה התורה מספרת לנו? אם אתה תעשה השתדלות, אז עשית את התפקיד שלך בעולם. רגע, ומה יקרה? אין לי מושג. מה, זה לא הולך ביחד? לא חמוד. לא. אבל תדע לך שזה הדיפולט של העולם. ככה שאולי גם כדאי לך שאם תכניס את זה טוב, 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 טוב לראש, אז פתאום לא יהיו לך אכזבות ו... כי אתה תבין, סליחה שאני אומר דבר קשה, שאין קשר בין ההשתדלות שאתה עושה לבין התוצאה שתהיה בשטח. אני יודע זה קשה לשמוע. אני בתור ילד רוצה לשמוע שאם אני אעשה ככה וככה, אז אני... עכשיו שוב, לא ברמה הרדיקלית והפנאטית. אם אתה תלמד טוב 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 את החומר במתמטיקה, אבל בכלל שכחת שהמבחן הוא בביולוגיה, אז כדאי שתשתדל נכון. אז אל תתפלא אם עכשיו למדת למתמטיקה וקיבלת אפס כי זה בכלל מבחן בביולוגיה. לא להתפלא. ואז תגיד, לא, אבל זה לא קשור, מבחן ההשתדלות והתוצאה. לא, זה סתם טמבל. אבל תבין שיכולים להיות תקלות בדרך. לא יכולים להיות תקלות בדרך. בהחלט יהיו תקלות בדרך לפי ראות עיניך.
ועכשיו תחיה באמונה שלמה שהכל לטובה. אבל אם הכל לטובה זה יהפך אותך לפסיבי, לאיזה מישהו ש... אני אומר לכם, המשפט הכל בידי שמיים זה המשפט הכי גדול שיש והמשפט הכי מסוכן שיש בעולם. שמעתם מה אני אומר? הכל בידי שמיים זה המשפט הכי מסוכן בעולם. כי אם המשפט הכל בידי שמיים יגיד, וזה לכם לא משנה מה שאני אעשה, גם ככה יבוא המשיח, וואי, אז לא הבנת שום דבר. רגע, אבל גם ככה יבוא המשיח? כנראה שכן. בסדר? אבל אם אתה לא תעשה השתדלות, שום דבר פה לא יקרה לך בחיים. רגע, אז לפי ההשתדלות שלי, לא. זה קשה להבין. סיפור בגמרא שסיפרנו אותו אין ספור פעמים, וכל פעם אנחנו לוקחים אותו מכיוון אחר. סיפור מדהים. הגמרא במסכת ברכות, בדף י', מביאה סיפור על המפגש בין ישעיהו לחזקיהו. ישעיהו הנביא בא לחזקיהו. הקדמה קצרה. חזקיהו המלך היה המלך הצדיק ביותר מכל מלכי בית דוד אחרי דוד המלך. ככה התנ"ך מעיד עליו. המדרש אומר שחזקיהו המלך היה ראוי להיות משיח. זה חזקיהו המלך. אתם קוראים את התקופה של המלכים ואתה מרגע לרגע מתבאס יותר. אחרי אחאב אתה בכלל במשבר. ואז מגיע אחז מהצד השני של מלכי יהודה, ואתה שבור, ואתה אומר, זה מלכי ישראל, זה מלכי בית דוד, מה קורה פה? ופתאום מגיע לך חזקיהו, ואתה הרגע של נחמה. ופתאום בא ישעיהו לחזקיהו המלך ואומר לו, צב לביתך, צב לביתך, תכתוב צבא, כי מת אתה, ולא תחיה. שמעתם חידוש בעברית? אתה תמות, ואתה גם לא תחיה. זה באמת מעניין. לא, כי אם לא היית אומר לי, הייתי בטוח שאני אמות ויחיה. מה שנקרא, מת מעלך. שואלת הגמרא, מה אם מת אתה ולא תחיה? מה נסגר? מת אתה, זה לא תחיה. לא תחיה, זה מת אתה, זה אותו דבר. אתה יכול לקרוא פעם אחת, זה גם הבנתי את זה, גם ככה זה לא נשמע נחמד. אומרת הגמרא במסכת ברכות, מת אתה בעולם הזה, ולא תחיה לעולם הבא. חזקיהו המלך, היית אומר את זה על אחז, אני גם חותם, תגיד לי איפה לחתום, אני גם חותם. חזקיהו המלך? מת אתה, נו, כל אדם, סוף אדם למות. מה אפשר לעשות? לא תחיה לעולם הבא, וכל כך למה? שואלת הגמרא. אומרת הגמרא, מפני שלא עסקת בפריה ורבייה. למה? למה הוא לא התחתן? למה הוא לא התחתן? אומרת הגמרא שאמר חזקיהו לישעיהו, ואני לא יודע לצטט את הגמרא בדיוק, אומר חזקיהו לישעיהו, ראיתי חזה, אוקיי? דאבת ליבנין דלא מעלים. אני רואה שיצאו לי ילדים לא טובים. יצאו לי ילדים רעים. אני לא רוצה להתחתן. אם אני אתחתן, אני אעשה נזק. אומר לו ישעיהו משפט מחץ, אומר לו ישעיהו בהדה כבשת דרחמנה למה לך, מה אתה מתעסק בעניינים שלו, שלך, it's not your business. מה אתה מתערב בכלל? מה אתה מסדר, אתה באמת נראה לך שאתה מסדר פה את העולם? חזק, לא? ואז חזקיהו בא ואומר יאללה, טוב יש לי הצעה קונסטרוקטיבית, תקשיב יש לי רעיון, אין, אתה לא יכול להגיד שלא. בסדר, יש לך בת, היא הבת שלך, היא צדקת עולם. בסדר? אני גם אמרו לי שאני כמו דוד כמעט. אפשר זכות תדידך וזכות תדידי. יכול להיות שהזכות שלי והזכות שלך נעשה תפילות, יצא לנו איזה רבי עקיבא. אני יודע מה, איזה הרבי מלובה, משהו ככה טוב יצא. בסדר? רעיון טוב? רעיון פיקס. מתחתנים. אני, מי שרקיד את הסיפור שלא יספר את הסוף. אם עכשיו הייתי צריך לספר את הסיפור הזה לילדים, אתם יודעים מה היה נגמר הסיפור? ובאמת הם התחתנו. ונולד להם רבי מאיר בעל הנס. והם חיו באושר, אושר על עצם היום הזה, אין. אתם יודעים איך הסיפור מסתיים? נולד מנשה הרשע. המלך, שניים, השני יותר גרוע, לפחות לפי המלך. בסדר? מנשה הרשע, בסדר? מנשה הרשע העמיד צלם בתוך בית המקדש. אתם מבינים? עכשיו תגידו לי את האמת. אתה גומר את הסיפור הזה ואומר, בטח חזקיהו יושב בחדר הלידה, רואה את מנשה, ואומר לסבא שבא לבקר את הנכד, אבל אמרתי לך, תגידי, מה אתה רוצה ממני? אני אמרתי לך שיהיה לי בנים לא טובים, אני אמרתי לך, אני התחננתי, אל תיתן לי לעשות את זה. אתה אשם. אתם יודעים כמה הסיפור הזה גדול? כי אתם יודעים מה התשובה של הסיפור הזה? נולד מנשה הרשע, ואתה, חזקיהו, לא מתערב בביזנס שלו, שלך. אתה מת להתערב במקומות האלה, זה לא נכון, זה לא העניין שלך. אתה תעשה טוב כי ככה אתה צריך לעשות. לא מסתדר לך עם הקלקוליישן שלך? אתה פשוט נכנסת באין כניסה, זה לא המקום שאתה צריך להיות בו. אתה נכנס למקום שאסור לך להיות בו.
בא הרמב"ן ומלמד אותנו את היסוד הכי גדול שיש. אתה תעשה טוב. ומה יקרה? לא יודע. רבות מחשבות בלב איש. ועצת השם? היא תקום. אז רגע, אז להיות פסיבי, מה הקשר בלהיות פסיבי בין הדבר הזה בכלל? בכלל הוא קשור. אתה תפעל. אתה תתאמץ לכבד את אביו. אז למה בא הסיפור? ללמד אותי שכמה יוסף יתאמץ. וגם ללמד אותי שהקדוש הוא מגלגל הכל. ולמה בא הסיפור עם האיש? ללמד אותי כמה יתאמץ לכבד את אביו. וללמד אותי שהקדוש הוא מגלגל הכל. ואפשר לחיות ככה בשני הקווים הפרללים האלה, רק ככה אפשר לחיות. רק ככה. וזה לא פשוט. וזה לא פשוט. באים חז"ל ואומרים לנו, לפום צערא אגרא. היום אנחנו בעולם שרוצים את מבחן התוצאה. אתה רוצה כל הזמן מבחן התוצאה. ובאים חז"ל ואומרים, תפסיק כבר. תפסיק, אתה תהיה עם חיים מלאי אכזבות. עזוב. לפום צערא. מה זה לפום צערא? אתה תשתדל. בשביל מה? בשביל להשתדל. מבחינתך, עד לכאן הגיעה התוצאה. אם הצלחת להשתדל, התוצאה היא חיובית. רגע, ומה תהיה התוצאה בסדר, תכלס? קראים את המשפט הישראלי? אמרתי משפט כי זה משפט, זה פילוסופיה, תכלס, תכלס. ומה תכלס? לא יודע. לא יודע. לא יודע. עכשיו, זה קשה. הרבי מלובביץ' מגדיר את זה הכי יפה שיש. הזכרנו את זה פעם אחת. הרבי אומר ככה. שוב, אני אומר לכם, אתם יודעים מה שנייה, אני אחזור רגע אחד, תשמעו את הרמב"ן. הגזרה אמת. והחריצות שקר. שמעתי פעם אחת וורט יפהפה חסידי על הרמב"ן הזה. הגזרה אמת והחריצות שקר. אנחנו חיים בעלמא. זה שקר. אז בעולם הזה אתה חייב להיות חרוץ. זה נכון? רגע, אבל זה לא מסתדר לי, כי זה לא הולך עם המאמץ והתוצאה. זה מבחינתי שקר. זה פולס. אם ככה, אז צריך להיות ככה. אתה לא בעולם האמת. וזה לא נעים לשמוע את זה. שם הסיפור של האמונה נמצא. הרבי מלובביץ' אומר, עוד משפט של מדריכים. אנחנו עכשיו רוצים היום כל חלקה טובה, אנחנו היום. בסדר? עוד משפט של מדריכים. יגעת ומצאת, תאמין. או, יפה מאוד, נכון? מה זה יגעת ומצאת? אם תתאמץ, אז מה יקרה? אתה תמצא, אתה תשיג, אתה תצליח. הנה סתירה לכל מה שאמרתי עכשיו, נכון? תשמעו את הרבי, איזה דבר פלא. הוא אומר הרבי, אם יגעת, אז היה צריך להיות כתוב, יגעת והישגת. ראיתם פעם בן אדם הולך ברחוב, מזיע. אתה שואל לו, תגיד לי, מה אתה מתאמץ כל כך? לא, אני מחפש, אולי מישהו זרק 20 שקלים. זה סיפור של טיפול. בסדר? זה לא, אתה לא מתאמץ למצוא. נכון? מציאה, by definition, דבר שנקרא בהלכה, זה בא בהסך דעת. מה זה בא בהסך דעת? אפס מאמץ. זה כל הקץ של מציאה. הקט של מציאה זה שוואלה, לא תכננתי, לא התאמצתי, ווואלה, 50 שקל עכשיו, בן אדם שחר ברחוב, איזה כיף לי. שואל הרבי, איזה משפט לא נורמלי? יגעת ומצאת? יגעת והישגת. מה זה יגעת ומצאת? אומר הרבי תשובה מדהימה. יגעת כי אתה צריך להשתדל. ווואלה, אם השגת מה שרצית מבחינתך זה בגדר של מציאה. וואלה, פוקס. וואלה, פוקס. איזה פוקס, יגעת, וגם הצלחת להשיג מה שרצית. זה בדרך כלל לא קורה דרך אגב. אל תתאכזב. בסדר? יגעת, אם השגת מה שרצית מבחינתך זה חייב להיות מה? מצאת. לא יותר מזה. לא יותר מזה. זה יוסף הצדיק. זה יוסף שמלמד אותנו כל הזמן. התחת אלוהים מה אני? אתם מנסים להכניס אותי לטריטוריה שלא שייכת לי? אתם לא תעשו את זה. מה זה התאמין? מה זה התאמין? התאמין? זה בדיוק האמונה. בשביל זה צריך תאמין. אתה אומר, מה? יגעתי, זה לא הולך בדיוק לפי שאני מתכנן? אמונה, אמונה, תאמין, תאמין. יגעת ולא רצת. אל תאמין. אם לא תאמין, אז לא תקטע. יגעת ולא רצת, לא הסקת. זה בסדר, זה בדיוק מה שאתה אומר. כן, אבל שוב, זו הנקודה. יגעת ולא מצאת, בסדר? אל תאמין שיגעת. צריך להגיע, צריך להגיע יותר. אל תיקח את התוצאה כמדד ליגיעה. אל תקשר ביניהם. אל תקשר. אל תקשר ביניהם.
תאמתי את זה למה שהיה. העולם פועל לכיוון טוב, אומר הרב זצ"ל. הרב קוק אומר, העולם כל הזמן עולה לכיוון נכון. ודאי וודאי שאם אני עושה טוב, קורה טוב. רק שהטוב הוא לא לפי ראות עיניי. אני לא מכיר את הטוב הזה, אני לא יודע להגיד מה. תהיה ברכה. עשית טוב, תהיה ברכה. תסביר לי מהי הברכה, איך היא הברכה? לא יודע להסביר לך. לא יודע. הכל לטובה, אבל הכל לטובה לפעמים יכול להיות משפט שאומר, הכל לטובה. לכן צריך להשתדל יותר. אבל לא תלוי מבחן התוצאה. זאת אומרת שחובתך לעשות, חובתנו לעשות. כן, ותשאיר לקדוש ברוך הוא את החובות שלו. בדיוק. כל אחד עם החובות שלו. טוב, אני מצטער כי עכשיו ההשתדלות שלי היא שאני חייב ללכת לחתן זוג. אז אני חייב ללכת. ערב טוב. שבוע. שבוע.